אתם מאזינים לחדשות המוזיקה ברדיו קול אחר עם אוריאל בארי. שלום רב לכם, והרי החדשות. מתופף להקת מגדף ניק מנזה הלך לעולמו ביום ראשון לאחר שהתמוטט במהלך הופעה של הלהקה במועדון בלוס אנג'לס. הלהקה עצרה את הופעתה ומנזה הובהל לבית החולים, שם נקבע כי לקה בהתקף לב. מנזה היה בן 51 במותו. למרות הטרגדיה, הלהקה עדיין תמשיך בסיבוב ההופעות שלהם הקיץ כמתוכנן, כולל הופעה בישראל בשני ליולי. מופע האיחוד של היי פייב, שהיה אמור להתקיים בשבוע הבא, בוטל בעקבות מחלת הסרטן של חבר הלהקה, מיר פרישר גוטמן. למעריצים שרכשו כרטיסים להופעה נמסר כי יוכלו לקבל החזר כספי על הכרטיסים החל משבוע הבא. ועוד בנושא ביטולים, ההופעה של מתי כספי שהייתה אמורה להיערך אתמול בזאפה הרצליה בוטלה חצי שעה לפני תחילת המופע, כאשר הקהל כבר היה בתוך האולם. הביטול התרחש לאחר שהובהל לבית החולים בעקבות מחלת ריאות קשה. ממשפחתו של כספי נמסר כי הוא נמצא במצב טוב, אך רופאיו אסרו עליו להופיע בעקבות מצבו הרפואי. לאחר מסע ומתן ארוך ובדיקות עם מספר אמנים שונים, השבוע הוכרז כי אברהם טל יצטרף לצוות המנטורים של The Voice, לצידם של אביב גפן, שלומי שבת ושירי מימון. האודישנים לעונה החדשה נערכים בימים אלה, והעונה הרביעית של התוכנית צפויה לעלות בחורף הקרוב. גל האמנים מחול המגיעים להופעות בארץ ממשיך לצבור תאוצה, כאשר השבוע הוכרז כי כוכב הפופ פרל וויליאמס יופיע בלייב פארק בראשון לציון ב-21 ביולי. מחירת הכרטיסים החלה אתמול, כאשר המחירים נעים מ-329 שקלים לכרטיס לדשא ועד 790 שקלים לכרטיס לטבעת זהב. הופעה נוספת שהוכרזה השבוע היא של הזמר היווני ניקוס ורטיס, שיופיע בשמונה בספטמבר בהיכל מנורה המבטחים, במופע משותף עם עידן רייכל. ההופעה הקרובה תהיה הופעתו השלישית של ורטיס בישראל, לאחר שבהופעותיו הקודמות שיתף פעולה עם שרית חדד ואייל גולן. חלק משיריו של ורטיס מוכרים לציבור הישראלי, לאחר שזכו לגרסאות בעברית, כגון זה אני של אייל גולן ופעם בחיים של מושיק אפיה ושלומי סרנגה. מי שדווקא לא תגיע לארץ בזמן הקרוב היא ריאנה. בשבועות האחרונים התנהלו מגעים בין חברות ההפקה המקומיות לבין כוכבת הפופ, שהייתה מעוניינת לכלול את ישראל בסיבוב ההופעות הקרוב שלה. על פי הדיווחים, חברות ההפקה דרשו כתנאי לקיום ההופעה, שריאנה תתנצל בפומבי על כך שבהופעתה הקודמת בארץ עלתה להופיע באיחור של 70 דקות, אך ריאנה סירבה לעשות זאת.